המשחק הזה של הדלת המסתובבת, של הדלתות המסתובבות, הוא קשור לנושא שאנחנו רואים אותו כל הזמן בטלוויזיה ואפילו הילדים הקטנים. זה משחק עם כסף, הון שלטון, אולי לא שמעתם את המילה אבל כסף זה אומר משהו, וכוח. אוקיי? עכשיו, מה זה בדיוק הדלת המסתובבת? אז הדלת המסתובבת, ההגדרה המדויקת, זה כאשר עובד בכיר בשירות הציבורי, אחרי שהוא מסיים לעבוד, הוא עובר דווקא לתחום של הסקטור הפרטי, אבל בדיוק שהוא טיפל בסקטור הזה. והאנשים החשובים הם המפקח על הבנקים או מפקחת על הבנקים, הממונה על שוק ההון, החשב הכללי, המנכ"ל. ולמה זה דומה? כך מראים זאת בארצות הברית. אתה נכנס לסקטור הציבורי, אתה עובד, ולאחר מכן אתה עובר דרך הדלת המסתובבת, ועובר לסקטור הפרטי, ואתם רואים מה יש לו ביד? שקית של כסף. כי זה כל המשחק. המשחק הוא שאתה עובד אולי מאוד קשה בסקטור הציבורי ולא מקבל שכר מאוד גבוה, אבל מה אתה יודע שמחכה לך? גם הצעירים זה ייתן לכם אולי איזשהו רעיון לעתיד. אתם תעבדו בסקטור הציבורי לכמה שנים ואחר כך דרך הדלת המסתובבת אתם סך הכל עוברים לסקטור הפרטי. מהם הדוגמאות? ניר גלעד, אוהד מרני, יוסי בחר, גליה מאור, ובזמן האחרון הם עושים את הדרך ההפוכה, אבל אל תדאגו, הם יעשו מיד את הדרך שוב פעם הפוכה בעוד כמה שנים. חדווה בר ומיכל אלפרין. ולמה שמתי את מיכל אחרונה? מכיוון שאם אתם הסתכלתם על העיתון של היום, היא מככבת על איזה נושא? שכשהיא התמנתה היא אמרה, אני אטפל במונופולים. הרי מה היא הייתה קודם? היא הייתה סך הכל עורכת דין המתמחה בדיוק בבעיות של רגולציה, ועבדה נגד הממונה על ההגבלים העסקיים. היא הייתה עורכת דין שטיפלה בתנובה. אז היא אמרה, כשהיא הגיעה, היא לא כל כך הבינה אולי שיש החברה, ובמיוחד אנחנו בדיוק אחרי המחאה החברתית, אז אנשים קצת מבינים מה אתם עושים. היא אמרה, אני מונופולים שהם יעשו מה שבא להם. אני אאפשר להם להעלות את המחיר. הם כבר ידעו מה לעשות. מה היא אמרה אתמול? טוב, אז אחרי שבאמת הייתה מחאה חזקה, אני גם מטפל בזה. אני לא כל כך מאמינה. והאם זה רק בישראל? ממש לא. אתם יכולים להבין הוכחה שיש מילה מיוחדת בכל שפה למונח הזו למונח של הדלת המסתובבת. באנגלית, הרי אנחנו עשינו תרגום מאנגלית, זה באמת revolving door, שזה בדיוק דלת מסתובבת. אבל בצרפתית, שזה קורה הרבה יותר מאשר כאן. המצב שם הרבה יותר חמור. אתם יודעים איך הם קוראים לזה? פנטופלאז', המשמעות היא כפכפים. זאת אומרת, עבדת קשה ועכשיו אתה שם כפכפים ואתה יודע שהבוכתה מגיעה אליך ישר. היפנים קצת אחרת. מה זה המקודרי? זה לרדת מהגן עדן. זהו, זה המצב. אם כולם מבינים להיות בסקטור הציבורי, לקחת את הדלת המסתובבת, להיכנס בפנים וללכת לסקטור הפרטי, זה עסק לא רע. ובמיוחד בארצות הברית. ותראו, כמו שאמרתי, אני אהיה פה חצי אופטימית. אז האופטימיות כבר הראשונה תהיה כזו. המצב בישראל אולי הוא לא כל כך טוב, כי אני אסביר את הבעיות עם הדלת המסתובבת. אבל בארצות הברית זה הרבה יותר גרוע. למה זה הרבה יותר גרוע? תסתכלו על השמות של האנשים שעוברים רק בסקטור הפיננסי. והיום, אם אתם שואלים למה היה משבר ב-2008, משבר פיננסי, התשובה היא כי כל אלו שהיו אז בתפקיד
נגיד הבנק המרכזי, שר האוצר של אז, שהיה הנרי פולסון, שר האוצר הקודם, לארי סאמרס, מה הם עשו? הם ידעו שאפילו עם המשכורת שלהם יותר גבוהה מאשר כאן, הכסף הגדול, המיליונים, זה בבנקים, בקרנות גידור, בגולדמן זאקס. אז הם כולם החליטו על החלטות של דרגולציה, דרגולציה ודרגולציה. ולאן אנחנו הגענו? לקטסטרופה ולמשבר של 2008. אם לארי סאמרס לא היה מחליט בתקופה של קלינטון לעשות את אותה דרגולציה, שהוא השתמש אחר כך, שהוא נכנס אחר כך לחברה של גם גולדמן זאקס וגם שו קורפוריישן, שזה חברת גידור, שהוא עשה בו מיליונים. אנחנו לא היינו עוברים את שנת 2008. עכשיו, אתם יכולים לומר, אוי, את קטנונית, אנחנו כולנו קטנונים, אנחנו מקנים, אנחנו צרי עין. מה יש אם כמה מהם עשו עבודה טובה ואחר כך מקבלים מיליונים? מה יש? אולי לא קורה שום דבר רע? אולי אנחנו סתם אומרים שזה לא בסדר. אז לא. 3 סיבות שבאמת הדלת המסתובבת, המשחק הזה, שנראה משחק נחמד, הוא בעייתי. הסיבה הראשונה הוא שאתם יכולים לחשוב על רגולטור שמדבר עם חברה מסוימת, ולחברה הזו הוא יותר נחמד, הוא מעלים עין בדיוק על האחוזים אולי שהיא צריכה לשמור על האשראי, וזה אומר שהוא לא עושה את עבודתו נאמנה. זה פלילי. אבל אף אחד לא הצליח למצוא איזושהי קלטת, כן, של איזשהו מנכ"ל משרד האוצר או בבנק ישראל שמדבר עם מישהו ואומר לו, אתה יודע מה? אני אעלים עין, אבל אני אהיה המנכ"ל, אני אהיה היו"ר הבא. בדרך כלל הם לא מנכ"לים, היו"ר הבא, 12 מיליון. נראה סביר, 3 שנים? אין לנו קלטת כזו. אבל למרות שאני אומרת שאין לנו קלטת כזו, ללא שום רמז, כן? עם השקף הקודם, אני לא רוצה לקבל בדיוק מאותו האדם. ניר גלעד, צריך לדעת שהוא היה החשב הכללי במשרד האוצר, וימים ספורים לאחר שהחליט את ההחלטה הנוגעת לחברה לישראל שאפשרה לה להרוויח עשרות מיליוני דולרים, למה הוא התמנה? למנכ"ל החברה לישראל. בינתיים השנה הוא יצא עם כמה מאות מיליוני דולרים בדרך. אבל ההחלטה הזו הייתה החלטה שאין לנו הוכחה שמשהו לא היה בסדר, אבל כולם אמרו זה מסריח. ואם אתם מתעניינים איפה אתם יכולים לראות על זה? בסרט של מיקי רוזנטל, הסרט שנקרא שיטת השקשוקה. ואם אתם פותחים את יוטיוב ואתם רואים את הצילום הזה, אז אתם יודעים שזה הסרט של שעה מאוד מאוד מעניין. דרך אגב, אני חושב שהוא הלך להיות חבר כנסת כי פשוט תבעו אותו לבית משפט, והוא חשב שאם הוא יהיה חבר כנסת אז ככה הוא יגמור את אותו סיפור, וזה היה נכון. אז זה הסיבה הראשונה. מה הסיבה השנייה? שבאמת דלת מסתובבת זה לא טוב לכלכלה, זה לא טוב. מכיוון שעובד ציבור, ובארצות הברית זה הרבה מאוד חברי כנסת, אבל בישראל הרבה פחות כרגע, לאחר שהוא מסיים לעבוד בסקטור הציבורי, הוא הולך לעבוד בחברת לובינג. זו תופעה שהיא אינה שכיחה עוד בישראל, אבל מאוד שכיחה בארצות הברית. ואני אשאל אותך, אבל לכולנו פה יש כבר איזשהו אפקט לאותו לובינג שקרה. למי שיש מכונית, מה יש לכם במכונית שלא באמת צריך כדי לנהוג, אבל הכנסת חוקקה שאתם צריכים שתהיה במכונית שלכם, ושברוב הארצות לא מבקשים? אתם צודקים. למה יש לנו את זה? אתם חושבים כי אחד החברי כנסת חשב, אולי פעם ירד, ניסה, היה לו פנצ'ר, והוא ראה שזה יכול לעזור לו. אתם טועים על החברי כנסת. הסיבה היא שחברת 3M
נשארה עם כמה מיליונים של מטרים של אותו בד. והחברה אמרה, מה שאני יכול לייצר עם זה, זה בדיוק אותו אפוד. אז היא ביקשה ממי שעושה לובינג, לכו לבקש מכמה חברי כנסת שפשוט יפעלו כדי שזה יעבור. וכך זה עבר, ולכן לכולנו יש אפוד זוהר צהוב במכונית. אבל זה כלום, כי לפחות אתם יכולים עוד לחשוב שזה יכול לעזור. אבל מה בארצות הברית? בארצות הברית אחד הסנטורים אמרו לו, תראה, אתה עובד בשביל סיטי גרופ, בשביל גולדמן זאקס, ג'נרל אלקטריק, במיוחד פארמה. ומאז שאני מבינה שכל החוקים, שהרבה דברים ב-FDA בארצות הברית עוברים אחרי לובינג, אני הפסקתי לקחת תרופות. כי אם זה עובר את התהליך הזה, אתם מתחילים לשאול את השאלה האם זה באמת טוב. והסנטור ברו, מה הוא לא מתבייש לומר? לא, אני אתי, אי אפשר לקנות אותי, אבל אפשר לזכור את שירותיי. והתופעה השלישית היא מה שאנחנו קוראים צפירת כוח. זאת אומרת שאותו רגולטור, פקיד, עובד ציבור, סך הכל פועל בתקופה שהוא בסקטור הציבורי, חושב כבר מה הוא צריך לצבור כדי שהוא יהיה שווה יותר, שחברה תרצה סך הכל למנות אותו בחברה. עכשיו, מה הוא יכול לעשות? שני דברים עיקריים. הראשון זה באמת קשרים, לפתח קשרים עם כל מי שמסביבו. למה? תחשבו מבחינה פסיכולוגית. המנכ"ל לשעבר מתקשר אליכם ואומר, יש לי לא טובה, אבל בוא תסתכל על החברה הזו קצת אחרת. אתם תאמרו לו לא? לא, אנחנו בדקנו באמת מבחינת בדיקה של התנהגות. אנשים, יש להם עוד את הכבוד למי שהיה פעם הבוס שלהם וכו'. וזה מאוד מאוד משפיע. הדבר השני שאנחנו יודעים שהם עושים, הוא הרבה תקנות ורגולציה, שלא ממש צריך את הרגולציה הזו, אבל הם יודעים מה כתוב. כשהייתי בבנק ישראל, כל יום הייתי מקבלת חוזר חדש, ובאמת לא הבנתי למה אנחנו מקבלים כל כך הרבה תקנות קטנות כל הזמן. אבל מי שעבד בתחום של לכתוב אותם, אחר כך תמיד היה נכנס נורא בקלות לבנק. ומי שהיה דווקא מתנגד וחושב רק לטובת הציבור, היחיד שבאמת היה מפקח על הבנקים, ובאותה תקופה אנחנו לא ראינו שהוא פעל כך, הוא היחיד שבאמת לא נכנס אחר כך לבנק. ואני לא אומר את שמו, על מנת שאחרים לא יבואו ויאמרו למה אמר זאת. אז עכשיו נשאלת השאלה, אנחנו מבינים שזה לא כל כך טוב. אז אם זה לא כל כך טוב, למה מאפשרים? אוקיי? אם אנחנו מבינים שבאמת הדלת המסתובבת מביאה לכך שכאשר הרגולטור, המפקח, מי שעובד בסקטור הציבורי, עושה דברים שהוא לא לטובתנו. אז למה שהמחוקק לא יאמר? אסור! נקודה. אז אחת הסיבות שהיא תהיה סיבה שאנחנו יכולים להבין שזה באמת, כי גם הוא באמת, נניח שהוא באמת חושב רק לטובת המשק, כי אתם יכולים לומר גם הוא חושב בצורה לא כל כך בסדר, אבל נניח שהוא חושב באמת רק לטובת העם. מה הבעיה שלו? מה הדילמה? אנחנו יודעים שאם אתם רוצים מפקחים ברמה טובה, ברמה גבוהה, מה צריך לעשות? לשלם להם שכר גבוה. אבל מה אתם יודעים על הסקטור הציבורי? אז בסקטור הציבורי השכר נמוך. אז איך אתם עושים כדי לקבל מישהו טוב? אתם אומרים לו, או הוא מבין בעצמו, 5 שנים כל הצעירים האלו תהיו במשרד האוצר, ואחר כך תיקחו את הדלת המסתובבת ותהיו בסקטור הפרטי, ושמה, בגלל שהייתם במשרד האוצר ועשיתם את כל מה שפה הראיתי לכם קודם, אזי תוכלו לקבל משכורת הרבה יותר גבוהה.
וזה בדיוק מה שהדלת המסתובבת מאפשרת. לכן, מה שאנחנו פה עומדים היא דילמה. אוקיי? מצד אחד, או שיהיה לכם מפקרים לא טובים, ואני מתאר לעצמי שאתם זוכרים שפעם הסקטור הציבורי היה עם המון אנשים שהייתה פקידות שלא ממש עונה, לא רלוונטית, לא מבינה. היום באמת אפשר לומר שהמפקחים הם ברמה גבוהה, הפקידות היא ברמה גבוהה. אלא מה? מה המחיר? המחיר הוא שהם לא יהיו בסקטור הציבורי הרבה מאוד שנים, מה שקוראים civil servant, זאת אומרת שהם יישארו שם עד הפנסיה. הם יישארו שם בין 5 ל10 שנים, ואחר כך ייקחו את הדלת המסתובבת עם כל הבעיה שכאשר הם עבדו, הם ידעו כבר שזה מה שהם רוצים לעשות. ולכן אנחנו בבעיה. מצד אחד אתם רוצים שהם יהיו טובים ואתם רוצים לתת להם אפשרות לקבל שכר גבוה, מצד שני זה אומר שתהיה לכם פה צבירת כוח, עודף רגולציה וגם שחיתות. וזה בדיוק הדילמה, מה שאנחנו קוראים הטרייד אוף, הדילמה שיש לנו. אז מה עושים? מה עלינו לעשות? אז אם אתם חושבים שהקשר הון שלטון הוא באמת לא בריא, והוא יכול להביא לבעיות רציניות והחלטות לא טובות, הדוגמה באמת, אנחנו לא יכולים כל כך לשים את הדגש על איזה החלטה הייתה לא טובה, אבל פה הדוגמה של מיכל אלפרין הוא מאוד מאוד פשוט. היא אמרה משהו בשבוע שהתמנתה, זה מה שהיא אמרה. היא אמרה, אני לא הולכת לטפל במחירים של מונופולים, והיא חשבה חברות כמו תנובה, והיום פשוט הכריחו אותה. אוקיי? אבל זה מראה מה הייתה לה בראש. היא סך הכל הושפעה ממה שהיא יודעת, וגם היא יודעת לאן היא חוזרת אחר כך. אז מה אנחנו יכולים לעשות? אז מה שאנחנו יכולים לעשות, איך למנוע זאת? רק בשני דרכים. הדרך הראשונה הוא לומר, תנו להם שכר גבוה. אוקיי? ויש הארצות הנורדיות, שהשכר הוא באמת מאוד גבוה. ואז אין להם את הבעיה של הדלת המסתובבת. אוקיי? ובארצות שיש את השכר היחסית נמוך בסקטור הציבורי, כמו לדוגמה צרפת, אז יש את הדלת המסתובבת כל הזמן. והיא מאוד מאוד מפחידה בכל הארצות. אבל אתם רוצים עוד לשלם מיסים? ברור שלא. אם נעלה את השכר זה אומר יותר מיסים. זה לא פתרון טוב. מה הפתרון השני? הפתרון השני, אני לא רואה אחד אחר. זה למנוע שכר מופרז בסקטור הפרטי. ועליי להתוודות שאני דווקא ממש ניאו-ליברלית. אני לא אוהבת התערבות. אני מהצד של לספר כמה שיותר. אבל יש נקודות שצריך להתעורר ולומר, במשחקים של הכלכלה, יש כמה נקודות שכן צריך להתערב. אם אנחנו ב10 שנים האחרונות, הכל התחיל משנות 85, בדיוק מהדרגולציות האלו הגדולות, לא היה פער מאוד גדול בין השכר של המאיון העליון והשכר של העשירון האמצעי נאמר. הפערים הולכים וגדלים, ובמיוחד השכר שהולך וגדל זה דווקא מהמאיון העליון. זה מה שקורה פה. אז וכשאתם מסתכלים על השכר של דווקא המנכ"לים שהצליחו הכי פחות, שהחברות שלהם הרוויחו הכי פחות, להם היה השכר הכי גבוה. ב-2011 בנתונים שהסתכלתי, מי שקיבל את השכר הכי גבוה, חברה שלא פשטה את הרגל. זאת אומרת שכאן יש מקום להתערבות, ויש מקום למנוע שכר מופרז בסקטור הפרטי, וזה לא קל. אתם רואים? יש את הסיפור עם הבנקים עכשיו שהחליטו על שכר מאוד גבוה, וכמו שאתם מבינים, הלובינג
עובד כל כך חזק שזה לא בטוח בכלל שזה יהיה ישים כמו שרוצים. אז לסיכום, אם לא יהיו הפגנות, וזה החלק החצי אופטימי, חצי פסימי, איך שאתם רוצים, אם הציבור לא יצא להפגין על נושא כזה, זה לא יתקבל, זה לא מתקבל בעולם. למאיון העליון יש כוח מדי חזק. רק אם תהיה מחאה חברתית, אנחנו נוכל לקבל זאת. ואני לא מצליחה להבין, יצאנו על מחאה חברתית, על קוטג', על שקל, ועל דברים כאלו אנחנו שותקים? זה נראה, כאשר יש שכר מופרז, ולא רק זה, אנחנו יודעים מעבודות של דן אריאלי. הרבה מכם, אני בטוחה, קראו את הספרים שלו. דן אריאלי מראה ששכר יותר גבוה לא מביא לכך שהאדם עובד יותר טוב. הפוך, מאיזשהו שלב זה כבר לא עוזר לתפוקה שלו. אוקיי? לא רק זה, אלא הוא מרגיש אחרת. הוא מתנהג אחרת, וזה לא בריא. לכן, אם אנחנו לא נעשה כלום, משחק הדלת המסתובבת יימשך, וגם הילדים לא ייהנו ממנו, וזו תהיה מדיניות שפוגעת במשק ובאזרחים. ואם זה המשחק שאנחנו רואים עד היום, המשחק ישתנה. כי ככל שאנשים צוברים יותר כוח על ידי כך שמקבלים שכר גבוה, אני מוכרחה לומר שאחד פרופסור דני צידון, שכתבנו מאמרים יחד, התמנה להיות משנה למנכ"ל בנק לאומי, אפילו הוא אמר, מה, יורידו לי עכשיו את השכר? לא 5 מיליון יותר? אני מתפטר. מה זאת אומרת? אתה חושב באמת שאתה עושה עבודה ששווה יותר מ5 מיליון? ומה עם האחות בבית חולים שמצילה מישהו? ואם אנחנו נמשיך כך, אנחנו נאבד את הצלם אנוש, ואנחנו נהפוך, כמו שכבר בארצות הברית מראים, לחיות ולזאבים. כך מראים שמה את המעבר מוול סטריט לבנקים וכו'. זה כבר לא בני אנוש, זה אנשים שחושבים רק מה הכסף שיקבלו. אז אני אקח את הסיכום של מישהו אחר, ראו וזרתם. אל תאפשרו זאת. תודה רבה.